אל תקרי הליכות אלא הלכות. שבוע טוב ומבורך לכולם. שבוע טוב. שבוע טוב ומבורך. נקדיש את ההלכה היומית לעילוי נשמתה של מזל בת חנה, שזה היום סיום השבעה לעילוי נשמתה. זה ההלכה מוקדשת לעילוי נשמתה. אנחנו עדיין עומדים ועסוקים בהלכות תפילה. למדנו את ההלכה האחרונה בנוגע לסיום תפילת 18. מה האדם צריך לעשות, איך הוא צריך להתנהל בסיום תפילת 18. אז אתמול למדנו בשולחן ערוך שכשאדם פוסע לאחוריו בסיום תפילת 18, מצד הדין הוא צריך לעמוד ככה ולחכות עד שהחזן יתחיל את הקדושה. כשהחזן מתחיל את הקדושה הוא חוזר חזרה לקדושה. אחרי אתה קדוש ושמך קדוש נסתיים השלב של תפילת 18. זאת אומרת שהקדושה היא חלק בלתי נפרד מתפילת 18, עד כדי כך שמובא בהלכה שהאדם שסיים תפילת 18 פסע לאחוריו ועושה שלום ממרומיו, אסור לו אפילו להסתכל לאחוריו לראות מה קורה. אתמול דיברנו על זה שאסור לדבר. בהלכה מופיע אפילו להסתכל לאחוריו לראות מה קורה, מי הגיע, מה חדש, הכינו ארוחת בוקר, לא הכינו, יש שקשוקה, אין שקשוקה. לא יסתכל לאחוריו מכיוון שהוא עדיין בתפילת 18. ואם בתפילת 18 אסור ככה להסתכל אחורה לראות מי הגיע, ככה בקטע הזה של סיום התפילה. די לשים את הכל קדימה. שים אולי גם מסך עם שידורים. ובכן, זה לעניין הזה. מלבד זאת, אדם שנמצא במקום, בית כנסת צפוף מאוד, ושם אין מקום לעמוד מאחורה עד שהחזן יתחיל את הקדושה שלו, כמו שבעזרת השם אצלנו, לפי איך שהייתה נראית השבת האחרונה, ככה הולך להיראות צפוף, ואז לא יהיה זמן לעמוד הרבה מאחורה. במצב כזה עושה שלום ויכול לחזור חזרה ישר למקומו. מה קורה עם האדם שמאחריו, שעומד מאחורה באמצע תפילת 18? גם אם הוא התחיל את התפילה אחריך, אתה התחלת, כשאתה היית בשמע קולנו, הרגשת שהוא מתחיל תפילת 18, אתה לא יכול לעשות צעדים אחורה עד שהוא יסיים, במידה והוא צפוף וצמוד אליך, מכיוון שאי אפשר להיכנס לתוך 4 אמותיו של מי שעומד בתפילת 18. אל תקרי הליכות אלא הלכות. שיהיה לנו שבוע טוב ומבורך ובשורות טובות. יישר כוח לכל המארגנים של השבת הנפלאה שהייתה כאן יום שישי עם קרוב ל-200 משתתפים, ושבת בבוקר באופן שנגמרו השולחנות והכיסאות וכל המתחם. יישר כוח לרב איתמר על ההשתתפות הנפלאה, גם של חברי השטטל סנסמנדי, גם בית משיח בסעודת אחדות נפלאה לכבוד יום הולדתו של הרב מוטי עליו השלום. שיהיו בשורות טובות בשבוע מוצלח.